שלום לכם, אז אני כאן, מריומה, ואנחנו מכינים היום בצק עם מריומה! נאורי, בוא תתקרב אליי. איך, תגיד? יבורה. כן, גם זה אפשרי. טוב, אנחנו היום מכינים בצק לילדים. אנחנו נעשה את זה ככה שכאילו בעצם הילדים הקטנים לפעמים מכניסים בצק לפה. וכדי שהבצק לא יהיה רעיל, אנחנו לא נשתמש בגואש, אנחנו נשתמש צבע מאכל. זה צבע שלמזלי יש לי את כל הצבעים, והילדים בחרו ירוק, בגלל סדנת רויאל אייסינג שלי. אז כאן אנחנו בחרנו בצבע היה בסדר. אז ככה, אנחנו מתחילים במים, כוס וחצי מים חמים, בסדר? זה חם ורק אמא נוגעת, נכון? כן. תסתכלו. זה חם. בכוונה השתמשתי בקערה שקופה שתוכלו להסתכל. זה חם, רק אמא. חם מאוד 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 מאוד, נכון, יש עדים. עכשיו, אנחנו נשתמש גם במלח. ניתן להוסיף גם מלח לימון קצת. לי אין מלח לימון, ולכן אני אשתמש גם בסודה לשתייה. בואי, תשפכי פה. גם אני רוצה. אני אתן גם לך עוד מעט משהו. רגע. עכשיו נאורי תשפוך את השמן. בעדינות, שלא ישפריץ. יופי. עכשיו נאסף את כל הבלגן ככה. יופי. בצד. עכשיו הנהלי, את תשימי טיפה מהירוק. כמה טיפות? קצת. זהו. וואו, תסתכלו איך זה מתפזר. וואו. טוב, עכשיו אני טיפה יערבב, זה חם. בסדר? זה חם. וואו, תראו. איזה צבע זה? איזה צבע זה? ירוק. רגע. אני מערבבת. נכון. תראו, יופי. עכשיו אני שמה את הקמח. יש כאן בערך, לא יודעת אם הסברתי לכם את הכמויות, כוס וחצי מים רותחים, בסדר? שמתי חצי כוס של מלח, שמתי עוד רבע כוס של סודה לשתייה, אפשר לשים מלח לימון, זה עוזר מאוד לשמור את הטריות של הבצק, ואיזשהו צבע מאכל שאתם רוצים, ניתן גם בגואש, אני פחות ממליצה. ועכשיו תראו מלח. מלח? לא, קמח. סוכר. לא. מה זה? קמח. קמח. אומייגאד. 5 כוסות של קמח. אני עכשיו מערבבת. צריך להכניס את זה למקרר. אנחנו נשמור בחורף ניתן לשמור אותו גם בחוץ, ובקיץ רצוי במקרר, אבל שיהיה קופסה אטומה לגמרי, שלא ייכנס אוויר. בוא נראה. אם זה דביק מדי, אנחנו מוסיפים קצת קמח, ואם זה קשה מדי ויבש מדי, חיים שלי. אנחנו מוסיפים מים, אבל נראה לי, בוא נסתכל, אני אלוש אותו טיפה עם היד. וזה לא מלכלך, בסדר? הצבע לא מלכלך. תסתכלו. הוא רך מאוד, אבל אני מרגישה שצריך עוד טיפה קמח. אלי, תביא לי שם את הקמח. הנה, תביא לנאורי שייתן לנו את הקמח, אלי. יאללה, בוא נאורי. יכול להיות שאפילו לא צריך. לא נראה לי שצריך. כן, לא, בוא נשים טיפה, נאורי פה. צריך ממש טיפה. ביחד, תחזיקי. יופי. זהו. תחזירי חיים שלי למקום. אנחנו ניתן לו ערבוב. כן. וואי, הוא ממש רך ונעים. אני עוד מעט אראה לכם אותו מחוץ לקופסה. מאוד נעים. תביא להרגיש? רגע, אני אתן לכם מיד. בוא נסיים שנייה. 11, 12. אבא וזה. חכם שלי.
בשיר הזה. תסתכלו. רגע, כמו שאתם רואים, יש עדיין סימנים של הקמח. ממש כמו סקווישי. הוא ממש ממש רך, ממש רך, ממש נוח, תסתכלו. ממש נוח לילדים לשחק עם זה, הוא חם. והוא לא רעיל. קצת לא טעים כי הוא מלוח, אבל הוא לא רעיל, וממש נוח למשחק. תסתכלו. תסתכלו. הוא מאוד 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 נוח. וניתן לעשות אותו בכמה צבעים. ניתן לחלק את הכמות לכמה צבעים, לכמה כמויות, ואז בעצם לעשות בצבע כחול ובצבע ורוד, כל אחד הצבע שהוא אוהב. ואז יש לנו, באמת, תסתכלו איזה בצק. נדיר. ועכשיו הם הולכים קצת לשחק. אבל לפני אתם רוצים להציג את עצמכם קצת? נאוראי, תגיד שלום. שלום. זה נאוראי שלי, וזאת הנהל שלי שמה. היי. ואיפה אוריאני? תגידי שלום. שלום. נכון. איפה תבל מתחבא? בואי. וזאת תבל שלי. אז שיהיה לכם משחק מהנה, אוהבת המון, מריומה. ביי ביי.